הקאמפ נו שבברצלונה, איצטדיון הכדורגל המפורסם בעולם, מחכה גם השנה לכיתה אחת מישראל. והיום, בחצי הגמר, נבחרת כפר בלום, דלת שלוש מבית ספר הגומה, אורי, תמר, אופרי ודורי. ומולה, נבחרת תלמונד, האחת מבית ספר כולנו, נועה, גל, שלב ואורי. ילדי הוט וילדי יס, אתם מוזמנים למשחק הכי מותח בטלוויזיה שמתחיל ממש עכשיו. קבלו את המנחה שלכם, טל מוסרי. כולכם כאן איתנו יחד, בלי פיצולים לדבר המדהים הזה שקורה כאן. תשמעו את זה, תראו את זה, זה הסאונד של חצי גמר הצ'מפיונס ליג. העונה הכי מטורפת אי פעם מגיעה לשלבים האחרונים, השלבים שהם מריחים כבר את הדיוטי פרי, מריחים את הדשא של הקאמפ נו. בעוד 40 דקות תצא מכאן נבחרת ראשונה למעמד הפיינל פור בצבע שחור לבן. בוא נגיד שלום לכפר בלום! ובצבע הסגול גם הם איתנו, תגידו שלום לתל מונד! והנה הזמרת ששברה את היוטיוב עם הלהיט של צ'מפיונס ליג, תכף ממריאים, קבלו את עדי ביטי! מה העניינים? הכל מעולה, וואו, איך אני מתרגשת להיות פה כל פעם מחדש. כן, טוב, זה מטורף, זה מטורף. אנחנו מתקרבים לפיינל פור, מתקרבים לגמר, מתקרבים לברצלונה, עדי. לגמרי מתקרבים לברצלונה. ואת ואני נסענו ביחד השבוע לבקר את הכיתות המדהימות האלה ואת הנבחרות ואת החוויות שלנו, אנחנו נראה יותר מאוחר. ספרי לי, איפה היית בכפר בלום? טוב, אני ביקרתי אותם ממש באימון על גדות נהר הירדן. וואו, מעניין. איזה נופים בדרך, והמקום עצמו מקסים, יש להם שם טיילת מדהימה. כן, אני גם יכול לספר לך שאני הייתי בתל מונד, והלכתי עם שלב לטיול בשדות, אפילו עשינו מדורה, אבל את כל זה אנחנו נראה לכם הרבה יותר מאוחר. בינתיים השמונה, שתי הנבחרות, מחכים לך בחדרי ההלבשה, והיום הם יותר מתמיד זקוקים לתמיכה שלך ולעידוד שלך. אז אני כבר מתה לפגוש אותם, נשאר רק לאחל לכולם בהצלחה. ברור, בהצלחה לך. בהצלחה לך, טאב. לך. ביי. אז דידה שלנו בדרך לנבחרות שכוססות ציפורניים. חברים, אני אגיד את זה שוב, תקשיבו לזה. חצי גמר צ'מפיונס ליג. כיתות מעולות, נבחרות מדהימות. הולך להיות כאן קרב משוגע. אז כפר בלום או תל מונד, מי זו שתעלה לפיינל פור? את התשובה נתחיל עכשיו, אחרי משימת הביתיות. אז מי תיבת ראשונה את הפנדלים שלה, את הביתיות, הפעם אנחנו נכריע במשימת המתח שלנו. לכל כיתה שני נציגים, כל מה שהם צריכים לעשות זה להחזיק במתח כמה שיותר זמן. הכיתה הראשונה ששני הנציגים שלה יעזבו את המתח, יפסידו את יתרון הביתיות. אז בואו נעשה הרבה רעש לאודי ושירה מכפר בלום! וניתן הרבה כבוד להדר וגילי מתל מונד! הנבחרות כרגע בחדרי ההלבשה צופות בכם, כל כך רוצות להיות אלה שיבטאו ראשונות בשלב הפנדלים. אנחנו בחצי גמר, כל משימה חשובה. אז בוא נראה איזו נבחרת תקבל את הביתיות. כפר בלום, או אולי תל מונד. המשימה יוצאת לדרך. עכשיו! אז הנה ארבעה נציגים. כבר גבוה גבוה. למי יהיה את הכוח להחזיק מעמד
ולהביא את הביתיות שלו לנבחרת. כל מתמודד חייב הרבה סיבולת. בתל מונד מתחילים קצת להתקשה. בכפר בלום כרגע זה נראה נינוח. אף נציג עדיין לא נפל. הם יודעים שהם חייבים לעשות את זה. הם רוצים פיינל פור. למי יהיה את הכוח לשרוד? כבר דקה, יותר מדקה עברה, ונציג אחד מכפר בלום נפל לו, אודי, ונשארנו עם המתמודדת מכפר בלום, שירה, ועם שני נציגים של תל מונד, הדר וגילי, והאם שירה תעשה את זה לבדה? לא! גם שירה נופלת! שני הנציגים של תל מונד נשארו גבוה גבוה, והדר וגילי מטריפים את נבחרת תל מונד שזוכה בביתיות. זה היה קשה, תראו אותה, איזו נפילה שקובעת. תל מונד פותחת את חצי הגמר ברגל ימין, ומי שיבעט את הפנדל הראשון ברגל ימין הוא שלב מנבחרת תל מונד, שבטח עכשיו מה זה חוגגים. נכון, עדי, נבחרת תל מונד בחגיגה, ואני רואה כבר את שלב לידך. כן, טל, אז שלב, באמת הכיתה העניקה לך את הזכות לבעוט ראשון במשימת הפנדלים שלנו, אז אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה בהצלחה. וטל, אתה ביקרת לפני כמה ימים את החבר'ה פה בתל מונד, שהבנו כבר לפני כמה שלבים שלא אוהבים לשחק רק כדורגל, אתם אוהבים גם רוגבי, נכון? אז אתה הצטרפת להם לאימון, בואו נראה את זה ביחד. מה זה הכדור הזה? כדור רוגבי. מה זה רוגבי? זה משחק שצריך להניח את הכדור על הקו בלי שנוגעים בך. זה מה יותר מסובך, לבעוט בכדור רוגבי או להפקיע גול שלם? תלוי לאיזה שוער. תראו את זה! מה, ספרו לי מה שלומכם, איך אתם מרגישים? רגע לפני חצי הגמר. לחוצים, מתרגשים. אני עם ציפיות, לא יודע מה הייתה. עם ציפיות לנצח. אם אתם נצחים בגמר, על מה... על מה את חושבת? הצלחנו להשיג את, את הפרס בזכות, בזכות הכיתה וגם בזכותנו. מוכנים? תשמע, אנחנו יצאנו קצת לטיול פה בשדות של תל מונד, ואתה אוהב בכלל לטייל בארץ, נכון? כן. מה, עם מי אתה אוהב לטייל, לצאת לטיולים? עם אבא, בנהר הירדן. מה, באוהלים? כן. מה עוד אתם אוהבים לעשות ביחד? לדוג. לדוג? אתה דג דגים? מה צריך כדי להיות דייק טוב? חכה. חכה? זה הכל? מה אתה יכול לספר לי על שלב? מה הופך אותו לכזה מיוחד? א', הוא רגוע מאוד. זה לא סתם השם שלו שלב. את זה גם ראינו אצלנו בצ'מפיונס ניק, ששלב הוא ממש שלב. אנחנו מכנים אותו האייסמן, איש הקרח. והנה שוב איש הקרח. היחידי שעדיין לא יחמיץ ברבע. הוא מאוד מאוד רגוע ומאוד שקול. אתה יודע שאתה יכול גם להפסיד? כן. אז מה, איך תגיב אם בסוף תפסידו ותפרדו מהצ'מפיונס ניק? אם נכשלים, אז כל הכיתה נכשלה. אם ניצחו, ניצח. מה אתה אומר על זה? אלוף. שלב! בהצלחה, שלב. בהצלחה לתל מונד. וואו, מעולה. אז לכבוד חצי הגמר החלטנו להחזיר לסיבוב הופעות את המשימה שהקפיצה אותנו בעונה הראשונה. קבלו את הכדור שלנו למשימת המקלות המקורית והאהובה. בכל סיבוב יעוף מקל מתוך הכדורגל הזה כאן במרכז האולפן ללא התראה מוקדמת. ושני הנציגים כאן ינסו לתפוס אותו. הראשון לתפוס שלושה מקלות יעניק לכיתה שלו את יתרון ההצלה. בואו נעשה הרבה הרבה כפיים והרבה כבוד להראל מכפר בלום! ובואו נגיד יפה שלום לאיתי מתל מונד! אז הנה,
משימת המקלות. בואו נראה מי יקבל את יתרון ההצלה. הראל מול איתי, והמשחק מתחיל עכשיו. הראל ואיתי מרוכזים. מי יתפוס את המקל? הראשון. ויש לנו תפיסה של פורבלום, של הראל. תראו את זה, 1-0 לכפר בלום. המקל מתעופף, והראל תופס ומניף. 1-0 לשחורים לבנים מכפר בלום. בואו נראה מה יקרה עם המקל השני. מי יתפוס את המקל השני? מתי הוא יתעופף? 2-0! וואו! איזה מהיר הוא! איזה מעולה! המקל מתעופף! גם הראל, גם איתי מושיטים את היד, אבל הראל חוגג 2-0 במשחק המקלות. האם אנחנו רגע לפני נקודת הכרעה? מקל שיכול להכריע ולתת את יתרון ההצלה לכפר בלום? או שאולי איתי חוזר ובגדול? בואו נראה. איתי לא מוותר! איתי רוצה פיינל פור! איתי רוצה את משימת ההצלה! ונבחרת תל מונד בקושי נושמת. איך זה ייגמר? האם המקל הזה יכריע את המשחק? בואו נראה. יש! תפיסה! וואו! איזו נחישות! גם הראל וגם איתי, שניהם רצו את המקל, אבל איתי נחוש יותר, חזק יותר, ויש כאן שוויון. המקל הבא יהיה המקל שיכריע. הראל או איתי? האם כפר בלום? או אולי תל מונד? איזו נבחרת תקבל את יתרון ההצלה? ויש כאן ניצחון, והוא של כפר בלום. הפעם הראל היה חזק יותר. תראו את זה, איזו תפיסה מדהימה עם כל הכוח. יתרון ההצלה הוא של השחורים לבנים מכפר בלום. איזה חצי גמר יש לנו כאן. משימה ראשונה הולכת לתל מונד, השנייה הולכת לכפר בלום. מי תנצח במשימה השלישית? עוד רגע כולנו נדע. בינתיים בואו נציץ לחדרי ההלבשה, שם נמצאת עדי עם נבחרת מחייכת מכפר בלום, נכון עדי? טוב, אז הם באמת מרגישים מצוין, ואני גם נסעתי לבקר אותם מישר לצפון הרחוק. הם ממש עשו לי שם סיור, והצטרפתי אליהם לאימון כדורגל, ממש על גדות נער הירדן, מקום מקסים ונופים מהממים. אתם מוכנים שנראה ביחד את הסרטון? אז בואו נראה. אין גול. באמת אתה בכושר סי. אין, אני לא בכיוון אבל. זה לוקח זמן, זה לא עושים אוקוס פוקוס. יאללה, תהיה מוכן, לא! אין, אני מחזיר את השטויות שלך. יש לנו פה את הרגעים הכי גדולים של אורי מהצ'מפיונס ליג. אוי, זה באמת היה משחק. זה כמו גמר, מה שהלכת. וואו, כמו בופון. מי זה בופון? בופון זה הסמל של יובנטוס שנים, הוא שוער, הוא כבר בן 40 פלוס, והוא אגדה. איזו עצירה! איזה שוער! איזה חתול יש! אז איך זה באמת מרגיש לראות אותו ככה? גאווה, ורק שידע איך להתמודד עם זה, זה הדבר הכי חשוב. ועכשיו איך אתה תבוא לקראת השלבים הסופיים? תת בראש. מה קורה, חבר'ה? בסדר. אתם היום גרמתם לי לבוא למקום ממש ממש מיוחד ויפה. נכון.
אתם אוהבים את הקיבוץ? כן. מה החוויה הכי גדולה שאתם לוקחים איתכם כרגע מהצ'מפיונס ניק? שאנחנו כיתה ד' ואנחנו הכי קטנים, ואפשר לבוא. ניצחנו שתי כיתות. אני מתרגש כי אפשר לראות, אם נזכה, נראה את מסי, נימאר, זה מטורף לטוס לברצלונה. החלום שלי זה להיות בקאמפ נו. אם נאמין בעצמנו ונלך ונהיה חזקים, יכול להיות שעיקר מנצח. ממשיכים להתאמן? כן. טוב, אז חברים, אני רוצה לאחל לכם מלא מלא בהצלחה. אנחנו תכף ניפגש. ואתם בבית שצופים בנו עכשיו, יכנסו לאפליקציה שלנו ושחקו בכל המשחקים השווים ומדהימים שהכנו לכם, תצברו נקודות, ואולי אתם תזכו להגיע לכאן לאולפן שלנו, להתחרות על פרס שווה במיוחד, לטוס עם הכיתה הזוכה לברצלונה ולפגוש שם את כל הכוכבים השווים. אז כשהתוצאה היא 1-1 במשימות, הולך להיות מאוד מעניין כאן במשימת השער. וחשבתם שהכדורגלנים העצבנים לא יגיעו לחצי הגמר? ברור שהם איתנו! הכדורגלנים העצבנים שרוצים להעיף מהמשחק בביתה את אחת המתמודדות שלנו. מי זאת תהיה? מי תשרוד את המשימה? ומי תיבעט? בואו נגיד יפה שלום לליבי מכפר בלום! היי ליבי! ותגידו יפה שלום לבר מתל מונד! שלום בר! 20 שניות לענות לי על השאלה שאשאל. אם ידעתם בנות, אתם נשארות איתנו במשחק וניצלות. אבל אם לא ידעתם, הכדורגלנים שלנו יבעטו בכם בישבן ויעניקו את הנקודה ואת משימת השער לנבחרת היריבה. אז בואו נראה על איזה אות אנחנו נשחק היום בחצי הגמר מכל אותיות האלף בית. שימו לב, אלף! האות היא קוף. האות היא קוף, וכל התשובות יתחילו באות הזאת. אנחנו ערכנו הגרלה לפני תחילת התוכנית, ובר מתל מונד תישאל את השאלה הראשונה. אז הנה, 20 שניות לבר לשאלה הזאת. מים שקפאו. קרח! קרח צועקת בר, וצועקת נכון. הטריבונה בסגול בשמיים, הנבחרת מחייכת. והלחץ עובר לליבי מכפר בלום. הנה באות קוף, השאלה שלך. אוספים אותם לקראת המדורה בלאג בעומר. גחלים. האות היא קוף, קוף. השעון מתקתק. מה אוספים? מה אוספים באות קוף ללאג בעומר? ליבי, איזה לחץ. קרשים. קרשים, היא אומרת בשנייה האחרונה. בשנייה האחרונה. וואו, אני לא מאמין שהיה פה את הרגע הזה. השעון טיק-טק. ליבי, שכמעט לא עמדה בלחץ, החזירה את הדופק לנבחרת כפר בלום וגם לעצמה. אז עכשיו הלחץ הוא אצל בר מתל מונד. והאם בר תדע את השאלה הזאת? קריאת הקרב של צבי הנינג'ה. קריאת הקרב של צבי הנינג'ה, עוד עיקוף. הזמן עובר! מהר! מה הם אומרים, צבי הנינג'ה? מה? כמה? אוי אוי אוי! קוואבנגה! זוהי קריאת הקרב של צבי הנינג'ה. ליבי לא מאמינה שהיא ניצחה במשימה הזאת, אבל בזכותן של צבי הנינג'ה, בזכות הקוואבנגה, הגול הראשון הוא של כפר בלום, כיתה ד' שחוגגת את ה-1-0, ורגע לפני קרב הפנדלים הכי חשוב שלהם בעונה הזאת. אנחנו רוצים לבדוק מה שלום שתי הנבחרות, שבטוח מאוד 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 מתרגשות ומאוד בטוחות בחצי הגמר הזה. עדי, אנחנו עוברים אל חדר ההלבשה רגע לפני קרב הפנדלים, ואני רואה שיש לך אורחת מאוד מיוחדת בחדר ההלבשה.
כן, טל, טוב, אז יש כאן שמחה ממש ממש גדולה, והתחרות לגמרי בעיצומה, ואתה צודק, יש לי כאן אורחת מאוד מאוד מיוחדת. אני רוצה להציג בפניכם את שגרירת אתנה שלנו להיום, את סילבי ז'אן, כדורגלנית עבר מאוד מאוד מוכרת ומאוד מצליחה בכדורגל הנשי, כבשה במהלך הקריירה שלה מעל 1,000 גולים, שזה מאוד מרשים. סילבי, מה הטיפ שלך לחברים פה? קודם כל, ערב טוב לכולם. אני רואה שאתם מתרגשים ומתרגשות, אבל חשוב לי לתת לכם באמת טיפ לפני שבועטים פנדל. קודם כל, חשוב מאוד לשים את הכדור בצורה מרוכזת על הנקודה הלבנה, ולא להסתכל על השוער. קודם כל, לא להסתכל בעיניים של השוער ולא להראות לו לאיזה פינה אתם בועטים או בועטות, לא משנה. ואני מאמינה שאתם תיקחו את הטיפ הזה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, אבל גם אם מבספסים לא קורה שום דבר. תבינו שגם אני כשחקנית כבשתי המון שערים בפנדלים וגם החמצתי, אז לא נורא. ואני מאמינה אבל שתעשו את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, ואני מאחלת לכם בהצלחה חמודים, ואין עליכם. תודה רבה שהגעת אלינו כאן היום, את באמת מדהימה, ואתם קיבלתם טיפ ממקור ראשון, אז תנצלו את זה וקחו את זה לתשומת לבכם. בואו נאחל לכולם ביחד בהצלחה. בהצלחה! ואתם בבית, תיכנסו לאתר ניק מיד אחרי התוכנית, ותבחרו אחד מחברי הנבחרת שמגיע לו כרטיס ירוק על משחק הוגן ורוח ספורטיבית, ואולי תזכו בפרס. וואי, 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 וזה חצי הגמר הראשון. מה מחכה לנו כאן? אז בזמן ששמונת המופלאים עושים את דרכם אלינו, אני רוצה לספר לכם באמת על האירוע המדהים הזה שאנחנו מכינים לכם, אירוע הפיינל פור שיהיה כאן בעוד שבוע וחצי, ביום הראשון של חופשת הפסח, בשידור חי. בפיינל פור מן הסתם תהיינה ארבע כיתות, שתי הכיתות שינצחו בחצאי הגמר, אחת מהן ממש תעשה את זה בעוד כמה דקות, אבל שימו לב, תצטרף אליהם הכיתה ה-17, שיכולה להיות הכיתה שלכם, הכיתה מהבית. מחר, מיד אחרי חצי הגמר השני, עדי ואני נגריל שתי כיתות, מתוך כל הכיתות שהיו כאן איתנו, אבל הפסידו עד אותו רגע בטורניר, והכיתות האלה שיעלו בגורל, ייפגשו לתוכנית מיוחדת, ספשייל גלגל ההצלה, והמנצחת תקבל את הכרטיס האחרון והרביעי לפיינל פור. זה נשמע מורכב ומסובך, מה שחשוב הוא שמהפיינל פור עולים ישר לגמר, ומהגמר עולים למטוס, לפרס הכי שווה בטלוויזיה, חופשה חלומית של פעם בחיים בברצלונה, עם כל הכיתה וכמובן עם כל ברסה הגדולה בקאמפ נו. אז מי תקבל את הכרטיס הראשון לפיינל פור שיערך ביום הראשון של חופשת פסח? כפר בלום או תל מונד? בואו נזמין את שתי הנבחרות שיכולות לקחת את הכיתות שלהם עד לפרס הכי מדהים בטלוויזיה. קבלו את נבחרת כפר בלום! הנה דורי! הנה תמר! הנה אורי! ואופרי! ומתל מונד, הנה באה נבחרת! שלב! נועה, הנה גם גל ואורי. שלום לנבחרות האלופות. איזה כיף לפגוש אתכם בחצי הגמר הראשון. אני יודע, אני שומע את הלב שלכם דופק. אני יודע כמה אתם רוצים לנצח וכמה כל נבחרת רוצה להגיע לפיינל פור ומשם, מי יודע, לגמר הגדול של צ'מפיונס ליג. שימו לב, נבחרת תל מונד היא זו שתבעט ראשונה. נבחרת כפר בלום מקבלת את יתרון ההצלה. ושימו לב, לוח התוצאות עובר מ-0-0 ל-1-0 כפר בלום. היתרון כרגע הוא של השחורים לבנים מכפר בלום, אבל הנבחרת הראשונה שתכבוש 5 שערים תנצח ותעבור הישר לאירוע הפיינל פור. זה הרגע להחליף את סמלי היישובים, את הדגלים שלכם, לחיצת יד, וקדימה, מתחילים. הבועט הראשון הוא שלב בשער. הוא יפגוש את אורי. שלב, אולי גדול הבועטים בצ'מפיונס ליג.
אבל בשער הוא הולך לפגוש את גדול השוערים בעונה הזאת. את החתול מכפר בלום. אורי, בשער, שלב, פועט. וואו, החתול מכפר בלום מוכיח לנו שהוא גדול השוערים של העונה הזאת. שלב, לא מאמין. הוא בועט מדהים, אבל החומה מכפר בלום, החתול הודף. הוא משאיר את היתרון אצל נבחרת כפר בלום. מי שישמח להגדיל את היתרון הזה, זהו דורי. בשער, גל. האם 1-0 יהיה כאן 2-0? ומהמם את נבחרת תל מונד. תראו את דורי. קשתי מעל השער, מעל גל, והכדור פוגש את הרשת. כרגע 2-0 לכפר בלום. אבל עכשיו זהו תורה של נועה. האם היא תחזיר את תל מונד למשחק? ברבע הגמר, נועה היא זאת שהביאה את גול הניצחון לכיתה שלה. בשער היא פוגשת את אופרי, השוערת של כפר בלום. כן! וואו! אופרי כבר נגע! אבל זה בפנים! ותל מונד לא מוותרים! אופרי נוגעת, אבל הביתה חזקה, ומספר 11 מוכיחה שהיא קורצה מחומר של אלופות. 2-1. ועכשיו, זוהי תמר. תמר רוצה להביא את הגול השלישי לכפר בלום. תל מונד נושפים באורפם, ואורי מתמקמת היטב בשער. וואו! אורי! עושה את זה! וואו! איזו שוערת! יש שוערת בתל מונד! וקוראים לה אורי! איזו הצלה אדירה! והאם לתמר יש את התשובה לשוערת הזאת? אפשר לדעת את זה כבר עכשיו, כי לתמר מכפר בלום יש בעיטה חוזרת בזכותו של הראל מהכיתה שלה שניצח במשימת המקלות. האם בפעם השנייה זה יצליח? האם תמר עושה את זה עכשיו? הכדור לא מוצא את המסגרת, ותל מונד מבינים שהמומנטום עובר לצד שלהם. שלב לא מצא עד כה את הרשת, כי שם נמצא אורי, השוער האלוף של כפר בלום. והנה הביתה, וזה שוב לא נכנס. שלב מגיע לחצי הגמר הזה לא מכוון, והכדור פוגש את המשקוף. האם דורי עושה את זה שוב? ביתה אחת שלו כבר נכנסה. האם דורי במו רגליו הופך את התוצאה ל3-1 כפר בלום? זה בפנים! איזה בועט יש כאן!
מספר 16! הוא רוצה פיינל פור! הוא רוצה גמר! הוא רוצה את ברצלונה! כמו שאתם יודעים בצ'מפיונס ליג, זה לא נגמר עד הביתה האחרונה. ונועה, שכבר הפקיע כאן בחצי הגמר הזה, חייבת להפקיע גם הפעם. הנה שוב אופרי בשער. היא לא מוותרת. היא רוצה לשמור על רשת נקייה. וואו, הפעם זה בחוץ. הפעם זה לא מוצא את המסגרת. אופרי אפילו לא הייתה צריכה לזוז, כי מספר 11 לא מוצאת את השער. וכמה היא רצתה שזה ייכנס. בוא נראה מה תעשה תמר. עד עכשיו היא לא מצאה את המסגרת. האם הפעם היא כובשת? לא! וואו, אורי, השוערת של תל מונד, לא מוותרת ושומרת עליהם במשחק. תמר, הפעם למסגרת. אבל היא לא עוברת את השוערת. ושוב זה שלב. אורי בשער. האם הפעם זה קורה? זה בפנים! שלב! עכשיו הוא עושה את זה! ילד הטבע! האייסמן חוגג! והחיוך חוזר! 3-2 אחרי גול מדהים של מספר 7! האם המומנטום והחיוכים עוברים לנבחרת תל מונד? או שאולי דורי יחזיר את היתרון הגדול של כפר בלום? ומ-3-2 נראה כאן את הגול הרביעי. זה לא נכנס! הפעם זה גל! הוא רוצה פיינל פור! והפעם הוא רואה היטב לאן הכדור של דורי הולך. גל וכל הנבחרת שלו רוצים את השוויון, ומי שיכולה לתת להם את השוויון זוהי נועה. האם זה קורה? לא! אופרי! אופרי בשער, וכלום לא גמור. 3-2, וכך זה נשאר. אחרי שהשוערת המדהימה הזאת עודפת עם הרגל ומאפשרת אולי עכשיו לתמר להביא לכפר פלום את הגול הרביעי. עד עכשיו זה הולך לקשה. ועכשיו? לא יאומן. תמר, שוב עם בעיטה לא מכוונת, שלא פוגשת את הרשת. וזה עדיין 3-2. מי יעמוד בלחץ? האם שלב עם השוויון? תראו את אורי. תראו את שלב. מי יחייך? זה בפנים! ובין הרגליים! שחיל! שלב מקבל את החיבוקים, ויש לנו שוויון מהסרטים! מספר 7 מוסיף עוד גול המדורה, וזהו שחיל בין הרגליים של אורי, וזה 3-3. אף אחד כאן לא נושם, אף אחד לא יודע איך זה ייגמר. האם שוב גל הפנתר של תל מונד
יחגוג או שדורי מכניע אותו ומביא את כפר בלום לגול הרביעי. זה לא יכול להיכנס לשער כי זה רחוק רחוק מהמסגרת. ואנחנו עכשיו עם נועה. תראו את לוח התוצאות. 3-3. ועכשיו? זה בפנים! זה בפנים! ונועה שוברת את השוויון הזה ועושה את הגול שכולם כל כך רצו. הגול הרביעי! ונועה במו רגליה שוברת את השוויון הזה ואף על השמיים משמחה. 4-3, מהפך מושלם של טל מונט. והנה שוב, תמר, כמה היא רוצה את הגול הזה. כמה היא תשמח אם זה ייכנס. כפר בלום בקושי נושמים. האם תמר מכניעה את אורי ומקפיצה קיבוץ קטן מצפון הארץ לשמיים? אוי ואבוי, מה קרה לכפר בלום? הביתה של תמר מתפקששת שוב, ואנחנו עדיין עם יתרון לתל מונד. שלב יודע שהוא זה שיכול להביא אותם לפיינל פור ביום הראשון של חופש פסח. האם תל מונד חוגגת? האם אנחנו נפרדים מכפר בלום? התשובה אצל שלב ואצל אורי. וואו, שלב, ילד הטבע, חוגג במסיבה ענקית. זה היה קשה, זה היה מורט עצבים, אבל זה הרגעים הכי מכריעים בצ'מפיונס ליג. וואו, איזה טירוף, תל מונד, תחגגו. אבל הלב יוצא את כפר בלום, את פרשת אותם מקרוב קרוב. באמת, הם הדלדים היחידים שנשארו אצלנו בתחרות. הם היו מקסימים, ואני יכולה להגיד לך שהם הרחו אותי מאוד מאוד יפה בכפר בלום. אבל כל תוכנית יש כיתה מנצחת אחת. ככה זה בספורט, ככה זה בצ'מפיונס ליג. תל מונד עשו צעד חשוב לקאמפ נו. הלב והחיבוקים אל כפר בלום, כיתה דלד, המדהימים, באמת קטנים, ואולי הכי גדולים שראינו בעונה הזאת. אבל אנחנו מכינים לכם פיינל פור מדהים, אבל עוד לפני זה, מחר, ב4:30, חצי הגמר השני של צ'מפיונס ליג. אם יש לכם מצבים חזקים, תצטרפו אלינו לקרב בין קריית ביאליק למבשרת ציון. אני אהיה שם, ואת? בטח שאני אהיה פה. וגם אתם. ניפגש מחר, ב4:30, בצ'מפיונס ליג!